כותב הרב בתשובה ביביע אומר חלק י' א' לגבי עניין הכנת התה בשבת, כמה דברים נכתבו על העניין הזה, עניין של בישול בשבת. כתב הרב עליו השלום שצריך להרתיע את עלי התה מערב שבת בכדי שיהיה רשאי לערות עליהם מכלי ראשון בשבת, ואם רק עירה עליהם מכלי ראשון בערב שבת לא נכון לערות עליהם שוב בשבת. צריך להרתיע את העלים, שהרי העירוי מבשל כדי חליפה, ושם בשם העתה לא יתבשל הכל, ועכשיו יתבשל את הצד השני. ואף על פי שיש מרלוקת אחרונים בזה, וגם בזה יש לצרף הסברה שהעירוי אינו בישול כלל, אך יעדיף. אלא אם כן, היפך את עלי התה בשעת העירוי בערב שבת, שאנחנו אומרים ודאי שהגיע לכל הכיוונים, מותר להערות עליהם בשבת. ואין צריך לחוש לסברת המערב שיק, שהעירוי מבשל כמאכל בין לרוסי, ועדיין יש בו בישול. ובעוד בית כתב שם, דחה את הסברה שעליה אתם מבושלים כבר ולא שער בהם בישולו, בישול. ולעניין הכנת התה בשבת, אם מאה תמצית נתקררו עד שאין היה צלולת בהם, יש בזה משום בישול. לקיים עליהם יש בישול אחר בישול בלח. ולכן יערה קודם המים החמים לכוס, ואחר כך ייתן עליהם מאה תמצית, ואין לחוש בזה משום צביעה. דהן צביעה במשקין, לא כמו היעבץ. ואף שיש לומר שספק ספקה להתיר להראות החמין על התמצית, שם ההלכה שאין בישול אחר בישול בלח, והתמצית כבר מבושלת, ושם המשפחת חמין על צונן לא שייך בישול שמתערבים ביחד, בכל מקום קיים ענן שאין לעסוק ספק ספקה בידיים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.